דיברת מעל הכלי שייט עכשיו? לא, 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 אני... מה, אני... בפנייה שמאלית עדיין מעל היבשה. פשוט עוקב אחרי שזה אתה. אני עוקב אחריך, אני מקווה שזה אתה. אני אקרא בכיוון 040. יובל, יש ארמי שמאלך? כנראה אתה, אני מאחוריך. אני רואה משהו מי... מה קרה? מה קרה? נזרקתי מהשרת. אז תיכנס שוב. ויף, אתם עדיין בשמאליות מעל השדה פה? קופי. אתה צברת אותנו כבר? כן, כן, אני איתכם. אני אחרון לדעתי בטור. הבנתי. אוקיי, יובל, אני משלים את הפנייה הזאת לכיוון דרום ושומר אלף רגל בנתונים האלה של ירוק ירוק. בבקשה, קיבלת. אתה פתן ביס כבר, נכון? חיובי. רק שמתם אליו יותר קרוב, אם אתה יכול. בסדר גמור. אוקיי, מיושר לכיוון דרום ונשאר על נתוני מנוע כאלה וגובה כזה, אלף רגל, עד שנצבור את המבנה. מהירות שלך? זה כנראה מאיץ, זה בטח יאיץ ל-250, משהו כזה. אנחנו נביא את יובלי ואמיר, אנחנו נהיה בצד ימין שלך במדורג לימין. Radar call outs, south max, high. רגע, אני אמיר, 45, 46, 2,700. תהנו, חבר'ה. לא, לא מעניין אותי מה מנוע, אני מסתכל עליך. על הטוב, וואלה. יולי, אתה שלישי בצד ימין? יולי, אתה שלישי בצד ימין? חיובי, כן. אבל אתה עם אורות, נכון? אם אני רואה נכון? יש מצב, אני אחבא שנייה. תזכיר לי יובל את המכה של המקלדת עם השתי לחיצות. יו. תודה. אמיר, ירוק ירוק. אוקיי, קיבלתי. תתכוננו לחדירת עננים, תסדרו את ההורייזן קייג' שלכם. טוב, אתה יכול לצמצם לביט? מצמצם. איפה אנחנו צריכים כיוון 169. אוקיי, מתקן
about 10 miles. Smaller than 169. Possible friendlies, I guess. This is shot, so I'm going to call it out on SRS. That's probably edge perfectly in between the Isle of Wight and. יש לנו פתח טוב. אה, too late, פספסנו אותו. אוקיי, מי זה צד שמאל שלי? אסף. יפה, יובל, את הצד ימין עם אמיר? עם אמיר ואלאביה. אוקיי, אנחנו מעבירים את המצערת עכשיו ל-46-27 ומתחילים לטפס חדירת ענן. מוכנים? אנחנו נשמור על מהירות של 250 בטיפוס. אפשר אפילו 220 בטיפוס, נטפס יותר מהר. קיבלתי, 220, ננסה לשמור. אוקיי, מצערת 46-27 ומתחיל לטפס. מכוון למהירות 220. Are we able to refuel in France, just in case? People are confirmed enough, fair enough. Oh, really? Even at the friendly bases? Yes. Can we fuel at friendly bases? Oh, yeah, you can get fuel. They climb in Hungary. That's right. Let's climb, and it's let's climb. אוקיי, ויף חדירת ענן. אנדרי, 2 שיפ, you're right 2 o'clock on the cloud layer, 5 miles, friendly. That's a 4 ship, 7 ship. These guys through the cloud, yeah? Nope, they're back on the clouds, actually. Southwest long medium, southwest. טס מכשירים, 169. משתדל לשמור על המהירות שקבענו, זה לא פשוט. ממשיך לטפס לתוך הענן. Okay, you're starting me on an go over 5.5. Andre, I'm gonna go in a spread left. Stay with us for now. אוקיי, קופי, בדיוק עכשיו מתחיל לראות את החליט, את הסילינג. 10 miles. I think he's hot. 3400 כניסת ענן, 3400. אני ממיר אצלי בצד ימין מאחור. סינגלטון. יקר אני מביא, באותו מפה. פה שניים.
באיזה גובה אתם? 6.5, 7. 6.5. דיף, כרגע חוצה גובה 7, עדיין בקצוות של העננים. אסף גובה 8, אני עדיין בתוך ענן. אוקיי, יצאתי. איזה גובה אצלך? אני קצת נסחפתי מזרחה. איזה גובה אצלך? אני בגובה 9. יובל, תנסה לאתר אותו. איף, תוריד לירות קצת, תהיה בירוק ירוק אולי, ואנחנו נתמצם עליך. כן, אני עדיין מטפס, זה חייב לחכות עד שאני אסיים לצאת מהעננים. אני עדיין פה נכנס ויוצא מהעננים. אסף, מה כיוון טיסה שלך? אני תיקנתי עכשיו ל-180. אוקיי, נחפש. גובה 10 ועדיין בתוך העננים. אני בגובה 10. כן, נראה לי זה ענן אחרון בגובה 10. פה זה שקט. אוקיי, אז ויף התיישר בגובה נגיד 12,000, אוקיי? ואז אני אעבור לירוק ירוק. אני כל הזמן משתדל לשמור על כיוון 169. אמיר, תבוא שמאלה קצת אם אתה יכול. ויף, תוריד מהירות. חיובי, מוריד מהירות. סף, אתה איתנו? שלילי. יש חור בענן שלנו. אנחנו מנסים לאתר אותו. אסף, אנחנו בצד... אני חושב שאני רואה אותו. הוא קדימה בצד כמו שלך נמוך. אוקיי, התיישרתי גובה 12 וירוק ירוק. אסף, תפס עוד קצת ואנחנו בצד ימין שלך מאחורה ב-4-5. מי הכי גבוה, ויף? כן, ויף. יובל, איבדתי אתכם בעננים, אני ממשיך למטרה 3. אוקיי. יואל, אתה רואה חור בענן? אסף, אנחנו בצד ימין שלך מאחורה קצת. תוריד מהירות ותתאפס עוד קצת גבוה. ויף, תתייתר על הגובה קצת. מאפשר גובה 12. ירוק ירוק. אסף, תעשה כנפיים. אסף, תעשה כנפיים. מה לעשות? תעשה כנפיים, תנענה עם הכנפיים. אוקיי, אנחנו אצלך מאחורה, אסף, מאחורה. לא רחוק, תמשיך טיפוס לימין, תעשה זיג לימין רגע. תמשיך ימינה עוד, תמשיך ימינה, תמשיך, תתאפס לגובה 12. ויף, הוא חלף מתחת לאף שלך. עכשיו תאפס, תמשוך למעלה. לא, תתחיל עכשיו זיג לשמאל. שמאלה, כן. קשר עין, קשר עין. יופי, מעולה. כל הכבוד, כל הכבוד לנו. מיר, אתה מתמצם אליי? איתי, יש לנו עלה בשעה 11 כל מיני מטוסים, נקודות, לא יודע מי זה. P47. Yep, 3 grams behind you. I'm pretty much nose for sure.
איפה? איפה? ליד האורות. אוקיי, נצבע את המבנה שוב, ויט בקרוז מקס, שזה 36 על 2400. עכשיו את הקשריים איתנו, תתפס טיפה למעלה. קשריים. מהירות שלכם? 240-250. אני רואה פה רק זוג. אמיר בצד ימין שלי מאחורנית מצמצם אליי גבוה. ואיפה ויף? ויף אצלך בצד ימין. אה, אוקיי, קשר אין לי כולם. תחתוך שמאלה, כן. אני כבר מחפש אותו. אוקיי, כיבוי אורות ולהדליק מקם. יואל, אתה על התדר? יואל, על התדר? יואל, אתה שומע אותנו? לא, לא, לא בקשר משום מה, לא יודע למה. אתה בטוח? אתה בטוח שאתה בבראבו? כן, אנחנו כולנו שם. יכול להיות שבגלל שהייתי בשדה אחר זה שונה, לא הגיוני. תדר 127, איזה תדר אתה? רגע. לא, אני על 124, ב-B. אני אשנה את זה ידנית ל-123, שנייה. יש כאלה שאי אפשר. יבדוק. אה, נראה לי שפה אי אפשר, טוב. יש מישהו רחוק, רחוק מאחורה. גם אחד בצד שמאל שלנו בזה. מצמצם עליי טיפה לשמאל. יואל, איזה כיוון טיסה אתה טס? כרגע... 170, ואני שני שליש דרך כבר לכיוון מטרה 3. מה גובה שלך? רק תגיד לי. גובה שלי... 9,000. מעל העננים. 9.5. תמשוך למעלה חזק. תמשוך למעלה רגע חזק. משכתי. יופי, אנחנו אצלך בצד ימין בשעה 3. קיבלתי, אני אנסה להגיע לך. לאט לימין, תמשיך. אנחנו גובה 12. איך אתה רואה הכל יובל, ינץ? יואל, מה מרוץ לך? אנחנו 260. כרגע בגלל הנסיקה זה ירד, אבל אני אתיישר. כרגע אני 170, אבל שנייה אני אעלה מהירות. אוקיי, כולם, יובל, אני רוצה לבוא למטרה מכיוון דרום מערב לצפון מזרח. זה אתם כנראה. כן, זה אנחנו. אנחנו פונים ימינה ל-180. יובל, אני רוצה לבוא למטרה מכיוון, לעקוף אותה קצת ולעבור כאילו מכיוון דרום מערב לצפון מזרח, פס אחד, פס אחד פצצות ולעוף משם.
בסדר, אבל אנחנו קודם כל נצטרך לרדת מתחת לעננים לזהות את המיקום. ברור, ברור. לא, אני את המיקום יש לי מהשיפט K, קונטרול K. לגע, אנחנו הרבה ימינה, בשלוש אצלך, כאילו בשתיים אצלך קדימה. לאט לאט תיקח ימינה ותן מהירות. קופי. אני כרגע במהירות 220. עובדה, אני מהירות 250. איף, אתה רוצה לצאת תיאור במקום ולאביו יצמצם עלינו? כן, נעשה פה מה? 360 כזה? 360 דרך שמאל, כן. אגב, תפס לגובה 12, לאט לאט, אנחנו עושים סיבוב במקום דרך שמאל אליך. תמשיך עם טיפוס טיפה ימינה. קיבלתי, גובה 12, כרגע אני... צ'ק לשמאל, אנחנו מתחילים פנייה דרך השמאל 360. קיבלתי. 3. תיזהר בהתנגשות עם יובל שמה. אתה לא חוצה את הזנב שלי ימינה, יובל, אתה לא חוצה את הזנב שלי שמאלה, אמיר, אתה תמיד צד ימין של יובל, כן? יואל, אם אתה רואה, אנחנו מבצעים כרגע 360 עבורך ומתיישרים לכיוון דרום. קופי, קיבלתי. אני רואה אתכם, אתם על האף שלי. לא רחוק, עוד אותו אני חובר, תודה. מעל חורבן, מעל חורבן. אני רואה מישהו בפנייה ימנית, שניים בפנייה ימנית. כן, כן, אוקיי, אני איתכם עוד קטנה. שיט, ירו בי. שימו לב, יש אויב. ירו בי, אני בחוץ. שימו לב, אויב על הזנב שלי לפני רגע. יואל, יובל, אתה רואה את זה? כרגע לא. תמשיך, יתקשר לכיוון דרום. אוקיי. השחרור של הפצצות, חבר'ה, זה מתחת למצערת שתי הידיעות של בום סלבו. אמיר, אתה אצלי בשש? אוקיי, התיישרתי כיוון 170. התיישרתי כיוון 170, ומתקן ימין על 180. אני חומש את ה... תצא לצד ימין שלי, בבקשה. יובל, זה אתה צד ימין שלי? נכון, אנחנו מילות 260, כרגע צד שמאל נקי. להגביר מצרת, גם להגביר מצרת למקס קונטיניוס 46-27. תמתם קצת אליי. נבנה להגנה, לבצע חטיפה הדדית דרך להצלבה. יש באמת משהו צד שמאל של הבודד. יש לנו בודד צד שמאל שלנו, שעה 9 עכשיו. מלא בודדים. אוקיי, הוא צולל כרגע למטה. תקן טיפה שמאלה, טיפה שמאלה. שניים צוללים אחד אחד. אמיר, תח ימין, אמיר, אתה נפתח מטפה, אני לא רואה אותך.
feminine people. Who's smoking? Is that the friendly? אסף, תבדוק את עצמו שלך עכשיו, אסף. אתה תהיית נמוך. קשר עין, קשר עין. להחליף. להחליף מלא דלק עכשיו. יש שם קרב אוויר. נמשיכים, נמשיכים. תראה טיפה מתחת לענן טיפה. מי אני? כן, אנחנו בדיוק רואים אותנו. אני מעדיף להישאר פה בגובה יובל. כן, טיפה עם צלילה, עם מהירות לתפוס. כן, הנה, תפסנו, 46-27, זה בסדר, אנחנו נהיה בסדר. ניר, אצלך נקי. I missed you guys too. I'll explain it next time. Just shoot me an invite, ask the boss if he wants me back. זה קו החוף בענן פה, אפשר להתחיל לרדת בי. עדיין לא, עדיין לא. אוקיי. Do you have a shot? I'm on him. Okay. Andre, check left or digger, left low. Yep, I'm on him. Motor with him, slightly behind. Okay. You guys have River to... I have the best energy here. Right. Okay. I'll help you shooting, get out of the way. Get out of the way, Dave. I'll help you. River, you're 6 clear, you got a mustard. Okay, we're in Pitra. Pitra is on the left side. כן, okay, ממשיך 1-8-0, אפילו 1-8-5 כרגע. I'm off. I'll leave him here. מטוס נמוך מאיתנו, בערך 6 מייל מאחורינו. לא מזה, בצד שלי או בצד שלך? בצד של אחר. לא מזה, בינתיים. רצית לבוא ממזרח ממערב ממזרח? יש לי התרעת שש. אני רוצה לבוא כאילו מדרום מערב לצפון מזרח למטרה הזאת. בוא ימינה קצת אולי. כן, בוא נרד לי מתחת כי אנחנו עוד לא יודעים איפה המטרה וזה דרומית מקרפיקט, אנחנו כבר שם. אני רואה במפה איפה אנחנו. I'm heading direct east, go direct east. יש לנו עוד 6. תראה, מכאן, אפשר לומר שמכאן אם אנחנו נזהה איזשהו מטוס אויב, אז נבצע את הצלילה שלנו ונשמור כיוון בצלילה. בסדר? אני כרגע 195. I'm on him, he just went high, I lost visual. אסף, איפה אתה? Got him. הנה אתה, אני רואה. No idea where he is, I'm smoking. Oh, I see him, he's behind me, okay. Yeah, I got some hits on him, he's diving. I see you. He's down into the cloud, he went down into the cloud. Negative, he's there's a Mustang, no, negative, there's a Mustang with a 109 behind him. Okay, now who's that? Left hand turn. יובל, אני מתקן שמאלה ל-180 עכשיו. מזכיר לבדוק פצצות. כן, ויפה הכל מוכן, פצצות חמושות וסלקטור בבוט. שלוש. שתיים. תקן עוד קצת שמאלה ל-180. עיניים לשמיים. יציאה, לאן יצאים אחר כך? הייתי אומר מערבה. הייתי אומר צפון מערב הכללי, יציאה מהמטרה ולהתארגן. אנחנו נראה לי כבר עברנו את המטרה מזמן, אבל...
up to you. לא, אני יודע, אני רוצה לעבור את הקו של המטרה כדי שנבוא אליה מכיוון דרום מערב לצפון מזרח. המטרה היא דרומית מקרפיקט, נכון? תסתכל ב-F10. נראה ב-F10. טארגט 3, אבל לא במלל, אלא בעיגול הזה, XV84. ליד היישוב ברון. סבבה. אוקיי. יובל, לדעתי כאן אנחנו יכולים לפנות מזרחה. סיפקתי לשמאל כיוון מזרח, קדימה. סיפקתי לשמאל, אתם פונים ראשונים, אני ואסף אחרונים. קדימה, קדימה, קדימה. יציאה כיוון מזרח. אתה לא פונה. ומתי תוללים? אחד פונה, מתי שתחליט מכאן? אסף, תן לי לחלוף אותך ואתה נצמד לצד ימין שלי. 100%. לשנות כיוון שמאל? כן, אתה צד שמאל של יובל עכשיו. אני אפס לשפס, אני צולל. אוקיי, איתך צולל. אסף, שמור איתי צמוד. יובל, מצערת. צלת אפס, צולל. אני צד ימין שלך, אני בצד שמאל שלכם, ויפה אסף. חיובי, אסף, תצמד אליי. באיזה מהירות אתם צוללים? עד 400, 450 מקסימום, לא לעבור 5. צולל ב-400. אוקיי, 3,000 יציאה, 6,700. אוקיי, יצאתי, מחפש קרפיקט, לא מזה קרפיקט, לא מזה כלום. אל תזה את קרפיקט, תחפש דרום מערבית לקרפיקט, לפי ה-F10. פנית הבן? יצאתי מהענן. אוקיי, ויפ, יצאתי מהמן, קשר עין עם יובל, מישהו פונה ימינה? אוקיי, יש מטרות בצד ימין. יש אחריי מישהו על הזנב. אוקיי, אנחנו... מפני הימנית חזקה. להקים, להקים. מישהו יורה עליי. זה נון מם, לא להיבהל, זה נון מם. ביטר, עשה פנייה שמאלית חזרה. פנייה שמאלית זה... שמאלית עם יובל, קדימה. שמאלית, שמאלית עם יובל, שמאלית עם יובל. ירדתי נמוך, אני שמאלית. שמאלית, שמאלית. אני מימין. יובל, תנענע כנפיים רגע. אוקיי. ויף צמוד ליובל כרגע. יאללה, יובל, תזהה את המטרה. המטרה הדרומית, בזנף כמו שלי, אם זה מטרה, זה עיר עם הרבה זה. עם הרבה נונמם שם, פלאקים. זה אני. זה ארטילריה צריך להיות יובל. קדימה, קח אותנו לשם. ארטילריה, אני חושב שאנחנו עדיין לא במקום. אני בפנייה שמאלית. אני חושב שזה שיורה עלינו עכשיו, לא? איפה שהאש? ממשיך שמאלית. שמה, לא? לא, לא מצאתי, אני... זה לא צמוד לעיר, תדע לך, זה דרום מערב לעיר. בסדר? זה לא צריך להיות ליד העיר. כן, אבל רחוק ירדנו דרומה. לדעתי זה איפה שעכשיו טסנו. הנה, ראיתי את הארטילריה, זה בתוך העיר הזאת. תהפוך פנייה, אני נכנס. אוקיי. יש מעלינו כרגע, אנטון חולף מעלינו. אוקיי, פול מצערת, נכנס לכיוון המטרה. מטוס חמישי נכנס לסביבה.
כרגע יורים עליי, אני... בתוך העיר, ליד המבצר, הארטילריה, ביף נכנס. תמיד מבצר? הנה, כרגע ירה הארטילריה, ביף נכנס. פיקל, יוצא. יופי, יש פגיעה, יש... פגיעה שלי, שם נמצא הארטילריה. יובל פיקל, יוצא. אסף, פיקל יוצא. יפה, פגיעות יפות אסף. אופה, יש עליי מטוס קרב, אנטון. אני פגוע, ויט, תסבור מן הניצחון. ויט בקרב עם אנטון. איפה אתה ביחס לעיר? גם צפונה. הם כולם עליי כאן, כולם עליי כאן. ויט, אני נפגעתי, אני גמור עם המטוס. המטוס לא מתקן. מישהו פגע בי בהדון. טס של מתעלף, טס מתעלף. נטשתי. שיט, נהרגתי. מה זה היה? כן, הם חיכו לנו שם. היינו צריכים להיכנס, לזרוק ומיד לברוח בשיא המהירות. פגעתי במשהו? אני מסתכל, בוא נראה. I'm behind you, I'm also clear. I got no speedo, so it's kind of hard to get maintain speed. Yeah, But I'm with you, no worries. Okay, I got you. I'm going to continue this right-hand turn until you get... Yep. Just head south, we'll form up on you. Or right. We'll just slide in with you. פגענו באחד מהם. אוקיי, נייס. פעם הבאה, איך שמזהים את המטרה, נכנסים, זורקים פצצות, ומיד כוח מלא ובורחים. לא מחכים לשום דבר. יותר מדי התבחבשנו שם ביציאה. יובל, אתה עדיין חי? כן, נחתתי אמרג'נסי וזהו. הבנתי. סליחה, שתי פגיעות. Okay, got the bombers finally. Oh, I see him now. Yep, okay. Okay. I got one for the ball. You said you got two. Viking, you got one as well, right? I got some pants. I wouldn't call it a problem. And you're done, no, I'm not sure. Southwest near high, heading east. Blitz, what must גם, כן, זה חלק מהכלים שיש שם בקבוצה הזאת. אוי, אניגמה קולד וור שרת פאק מלא, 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 פאק. טוב, היה בסדר, תודה רבה. תודה לכולכם, נהיה כבר מאוחר. נו, מה, אתה... אין טאקיו, אה? וואלה, לא יודע אם הוא ייתן לנו טאקוויר. אבל אנחנו חייבים לשפר את הדבר הזה. איך שהקטע של יציאה ממטרה הוא סופר סופר חשוב. חייבים לזרוק ולברוח. אסור להתמהמה. בגלל שהתמהמנו, נדפקנו. אבל לא התמהמנו הרבה, אולי 5 שניות לראות פגיעות. בדיוק, זה בדיוק הזמן שהם היו צריכים כדי להתלבש על השש שלנו ולהפיל אותנו אחד אחד. אותי הפילו בהדון. וואי וואי וואי.